רוסיה דילג אבו מאזן לטורקיה, שם הוא עתיד לשאת נאום בפני הפרלמנט הטורקי, בהזמנתו של נשיא טורקיה ארדואן. אחרי הנאום של ראש הממשלה בקונגרס, פשוט כתגובה טורקית הולמת, ארדואן רצה להזמין את אבו מאזן ואת אסמאעיל חניה לטורקיה, אבל זה פשוט לא צלח, כי כולנו יודעים שאסמאעיל חניה כבר חוסל, אז הוא רק מסתפק כיום עם אבו מאזן. ארדואן, איש האחים המוסלמים שאפשר לחמאס להקים מפקדה מבצעית בארצו, זימן את יושב ראש הרשות, מי שנחשב לאויב של חמאס. ארדואן משתמש במדיניות החוץ הטורקית כפשוט יחסי ציבור שלו במדינה. הוא רוצה ללכת בדרכה של אימפריה עוסמאנית, כלומר להפוך להיות המנהיגה של העולם המוסלמי המתון במרכאות. טורקיה חייבת לתפקד כאחות הבכורה של כל המדינות האסלאמיות האזוריות, כולל רשות הפלסטינית. נשיא טורקיה רמז על פלישה צבאית נגד מדינת ישראל, ואם לא פלישה צבאית, אז מתן תמיכה באויבי ישראל. בכל סקר דעת קהל שנעשה בקרב הפלסטינים, אבו מאזן לא מקבל תמיכה רבה. ביקור שכזה ברוסיה ובטורקיה נועד בראש ובראשונה לנסות להוכיח את הרלוונטיות הדורכת של הרשות הפלסטינית.